אמיר בר-אור, מהמכללה האקדמית כינרת. דוקטור אמיר בר-אור לימד עד לאחרונה במחלקה למדע המדינה באוניברסיטה העברית בירושלים, ומאז שחרורו משירות קבע בצה"ל במסגרת המחלקה לתכנון אסטרטגי באגף התכנון של צה"ל. בנוסף, שימש כחוקר במרכז למורשת בן גוריון בשדה בוקר, ועמד בראש החטיבה ללימודי צבא וביטחון באוניברסיטת בן גוריון בנגב. כיום אמיר מלמד במכללה האקדמית ספיר במסגרת תוכנית המוסמך למנהל ולמדיניות ציבורית. מחקריו ופרסומיו מתמקדים בהתפתחות יחסי חברה מדינה צבא בישראל ובמורשתו הביטחונית של דוד בן גוריון. הוא פרסם את הספר מחולשה לחלישה, הפיקוח הפוליטי על הכוח הצבאי במעבר מיישוב למדינה. ובימים אלה שוקד על כתיבת ספרו הבא, בן גוריון וביטחון ישראל, חשיבה ביטחונית ואתגרים מנהיגותיים. בהצלחה רבה. נושא הרצאתו היום הוא פיקוח המוסדות הפוליטיים ביישוב על ארגון ההגנה. דוקטור ברור, בבקשה. שלום לכולם, תודה על ההזמנה. אני רוצה להתחיל את דבריי באחד המשפטי הסיום של יואב גלבר, שהזכיר ממש לקראת סוף ההרצאה שלו את הסוגיה של יחסי מדינה צבא. סליחה, יחסי דרג מדיני, דרג צבאי, כשהסוגיה הספציפית שאני עומד לעסוק בה, זה הפיקוח הפוליטי, היא נגזרת או חלק משמעותי מהמערכת המורכבת הרחבה יותר של יחסי דרג מדיני, דרג צבאי, ולטעמי אפשר כבר לקרוא לשני הדרגים, להשתמש במונח דרג לקראת, אפשר לומר, מהתקופה שלאחר מלחמת העולם השנייה. כן, הסוגיה של פיקוח פוליטי היא סוגיה מרכזית בחברות דמוקרטיות, מכיוון שבחברות דמוקרטיות ניתן לצבא או לכוח הצבאי מונופול מוחלט, מונופול מושלם, על השימוש באמצעי האלימות של החברה. ועם זאת, למרות העברת המונופול, או מתן המונופול לכוח הצבאי, בכל מה שקשור לשימוש בה, באמצעי הלחימה האלו, מתחייבת רמה גבוהה של פיקוח מטעם ההנהגה המדינית, בכל מה שקשור לדרך הפעולה של ארגון הכוח הצבאי. יש שורה ארוכה של מנגנונים, אחד השכיחים ביותר בחברות דמוקרטיות, הוא הקביעה של גורם שהוא משמש כמפקד העליון של הצבא. אם אנחנו ערים למה שקורה בימים אלו בארצות הברית, אז המפקד העליון של הצבא, הנשיא, שהוא אזרח, שאין לו שום ידע והבנה בענייני הצבא, נותן פקודות לצבא לבצע משימות בעייתיות מאוד, שהן מעוררות לא מעט מורת רוח בחברה האמריקאית. אבל זאת סמכותו, זאת הגדרתו כמפקד העליון של הצבא, מוגדרת בחוקה האמריקאית, והוא מוסמך לתת לצבא כל פקודה ופקודה. כשאנחנו מדברים על המקרה, דרך אגב, במדינת ישראל אין מפקד עליון, אין שום חקיקה שמסדירה את הסוגיה הזאת, בפועל יש מפקדת עליונה, וגודלה משתנה מממשלה לממשלה, כיום יש 34 מפקדים עליונים לצה"ל. הסוגיה הרבה יותר משמעותית, כשאנחנו מדברים על התקופה הטרום-מדינתית, על התקופה שקודמת להקמת המדינה, כשהיישוב היהודי נתון למהותו של שלטון המנדט הבריטי, והישות היהודית, היישוב היהודי, שהיא ישות חברתית פוליטית, היא ישות שמנהלת או מופקדת כמעט על כל התחומים הייחודיים לקהילה היהודית, כמו שהקהילה הערבית מטפלת בתחומים שמאופיינים לה, אבל התחומים המרכזיים, כמו ביטחון למשל, ביטחון השטח שעליו מופקדת ממשלת המנדט, הוא בידיה של הממשלה הבריטית, כל ההחלטות הכלכליות,
קשורות לממשלת המנדט הבריטי, וממשלת המנדט הבריטי היא לא ממשלה דמוקרטית נבחרת, היא ממשלה ממונה, ממשלת מומחים ממונה, כך שבידה הריבונות. לא יכול להיות מצב שעל אותו טריטוריה, על אותה טריטוריה יש שני גופים ריבוניים. ולכן כל המערכת המסועפת של היישוב, כפי שהיא מתפתחת, ותכף אני אראה אותה בכל מה שקשור לפיקוח על ההגנה, היא מערכת פוליטית שפועלת בתנאים וולונטריים. במידה רבה הסוגיה הזאת מתחברת לדברים שאמרה ענת על אופי המשפט ועל הדרך שבה התנהלו המשפטים בתוך איזושהי תפיסה חברתית, ערכית, אבל במקרה של יכולת אכיפה למוסדות כפי שמתפתחים ביישוב, אין להם שום יכולת אכיפה על, על הגופים בתוך הקהילה היהודית, ואחת כמה וכמה בכל מה שקשור ליכולת של המוסדות האלו לפקח על העשייה של הארגון. נעמה, את נראית מוטרדת, הכל בסדר? עלתה בקשה, אם תוכל, סליחה על ההפרעה, לשנות את זווית המצלמה שלך, ככה שנראה אותך טוב יותר. ניסינו איכשהו להגיע אליך, אם אתה יכול. לשנות את זווית... הנה, כן, ככה שרואים את פניך. נהדר. תודה רבה, ואנא המשך. אוקיי. אני אשפר לשנייה את תנאי התאורה, זה יותר טוב. אני מקווה שעכשיו יותר טוב. מצוין, תודה רבה. אין בעד מה, הכל בסדר. אם כן, אנחנו מדברים על המוסדות האזרחיים שמתפתחים ביישוב, ואני רוצה לציין כמה מהם, כי כולם רלוונטיים לסוגיה של הפיקוח, כי לכל אורך התקופה שבה פועל הפיקוח, לכל אורך התקופה שבה פועל הארגון, הוא פורמלית נתון למרותם של המוסדות הפוליטיים המרכזיים באותה תקופה. אז מאז הקמת הארגון ב-1920, ממש בשבוע הזה לפני 100 שנה, ועד לאחר מאורעות 29, תהליך שלקח כשנתיים, ההגנה נמצאת באחריותה המלאה של ההסתדרות הכללית של העובדים העבריים, ומי שעומד בראשה, דוד בן גוריון. דרך אגב, זה לא דרך אגב, אבל דוד בן גוריון עומד בכל הצמתים המרכזיים שקשורים לארגונים שמפקחים להגנה, ותכף תראו איך, למה אני מתכוון. אם כן, במשך 11 שנים ההגנה נמצאת תחת אחריותה הפורמלית של ההסתדרות הכללית. הרבה לא נעשה מטעם ההסתדרות, גם הארגון ההגנה רק היה בשלבי ההתארגנות הראשונים שלו, קשה לקרוא לזה ארגון בראייה ארצית, אלא יותר עיקר הפעילות מתמקדת ביישובים ובגושים. אין כל כך הרבה משמעות למרכז של ארגון ההגנה, שמרכז את הפעילויות הארציות כפי ש... הוזכרו קודם לכן על ידי יואב גלבר. לאחר תקופת המאורעות, לאחר מאורעות 29-31, גם את זה הזכיר יואב, ההגנה עוברת לפיקוחו של גוף פריטטי, זאת אומרת, אם עד לאותו שלב ההגנה הייתה נתונה למרותו של סקטור אחד, וזה סקטור הפועלים, באמצעות הנהגת ההסתדרות, מ-31 ואילך, הסקטורים, שני הסקטורים, המחנה האזרחי ומחנה הפועלים, שותפים לפיקוח על ארגון ההגנה, עם הקמתה של מפקדה ארצית, שזה ארגון פריטטי, שעליו גם כן ועל מהותו דיבר יואב קודם לכן. כן, יש לנו בשלב השני,
את שני הגופים, את שני הסקטורים שמייצגים את מרבית האוכלוסייה היהודית בארץ ישראל. בשלב השלישי, ערב הקמת המדינה, מועברת האחריות למוסדות הזמניים שמוקמים ממש בסמוך למלחמת העצמאות באפריל 48. מתחולל שינוי משמעותי בכל המבנה הארגוני, אני תכף אמחיש את זה לגבי השקף, וההגנה הופכת להיות הרבה יותר, זאת אומרת, כללי המשחק בין ההנהגה המדינית לארגון ההגנה הופכים להיות הרבה פחות מורכבים ממה שהיו קודם לכן. כי לאורך כל התקופה הזאת של מ-20 עד 48, הלך וגדל מספרם של הארגונים בתוך היישוב, הארגונים ומוסדות בתוך היישוב, שהחליטו שהם צריכים לקחת חלק בפיקוח על העשייה של ארגון ההגנה. אחת הדוגמאות הבולטות בשנות ה-30 המאוחרות, הקמתו של כופר היישוב, שאסף כספים ודרש, שהיה מזוהה יותר עם המחנה האזרחי, שדרש בתוקף העובדה שהוא משמש כגורם שאוסף את מרבית הכספים למימון פעולותיה של ההגנה, לקחת חלק גם בפיקוח. אחד האישים הבולטים במאבק הזה מול בן גוריון היה ישראל רוקח. עכשיו אני רוצה, אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה, אם כן, ההגנה לכל אורך תקופתה, הגוף שמקבל את האחריות עליה משתנה, מתרחב, אבל עדיין כללי המשחק בכל מה שקשור לארגון ההגנה, שגם הוא פועל בתנאי מחתרת. הם ממש לא ברורים, לא ניתן לדבר על מערכת יחסים פורמלית, מחייבת, ובמידה רבה יש למפקדי ההגנה, עד ממש ערב מלחמת העצמאות, חופש פעולה רחב ביותר. כשאני מדבר על פיקוח, על המשמעות של הפיקוח, הכוונה היא יותר להכוונה, להכוונה ליכולת של ההנהגה הפוליטית, להכווין את פעולתו של הגוף הצבאי. כי אם אני לרגע נוטש את העניין של ההגנה והיישוב, הרי ארגון צבאי, כוח צבאי, צבא, הוא מכשיר אחד בידי המדינה שנועד לשמר ולקדם את האינטרסים החיוניים שלה, שאחד מהאינטרסים החיוניים הבולט ביותר הוא עצם השמירה על עצם הקיום. זאת אומרת, לארגון, לצבא, הצבא גוזר את פעולתו מהנחיות מדיניות, מהראייה המדינית, מתפיסת הביטחון הלאומי, או מדיניות הביטחון הלאומי, שצריכה להיות מוגדרת על ידי ההנהגה המדינית, וממנה נגזרת תפיסת ההפעלה ובניין הכוח של הכוח הצבאי. זאת אומרת, יש פה הכוונה, צריכה להיות פה הכוונה מלאה של ההנהגה המדינית את פעילותו של הצבא, אחת כמה חמה בזמן לחימה, כשההנהגה המדינית חייבת להגדיר מטרות מדיניות, כי מלחמה היא מהלך מדיני. מלחמה היא לא מהלך ביוזמתו של הצבא. מלחמה היא יוזמה מדינית, ולטובת זאת, ההנהגה המדינית חייבת להגדיר מטרות ברורות, שמהן על הצבא להגדיר את יעדיו. השגת היעדים על ידי הצבא אמורה להוביל להשגת המטרות המדיניות. כך שחייב להיות שיח מתמשך בכל מה שקשור להבנה בין ההנהגה המדינית לפיקוד הצבאי הבכיר, בכל מה שקשור להפעלת כוח צבאי, בעיקר בזמני מלחמה, כשעליו להשיג מטרות שבמידה והן מוגדרות באופן ברור, עליו להשיג אותן. כי לא תמיד המדינאים מגדירים מטרות ברורות, כך שגם הפעולה של הכוח הצבאי לפעמים
עלולה להיות בעייתית בכל מה שקשור למה שהוא מבצע בשטח. דבר נוסף שצריך להזכיר, ואני חוזר עכשיו לענייני ההגנה, זה בכל מה שקשור להתפתחות החשיבה הביטחונית ביישוב. הרי אנשי הגנה ברובם הגדול הם לא אנשים בעלי ניסיון צבאי, מובהק, יש פה ושם אנשים שבאו מצבאות זרים, כמו רטנר למשל, ובהמשך היו עוד אנשים ששרתו בצבאות זרים והתקדמו במערכת ובסולם התפקידים הצבאיים, אבל רוב הפיקוד ואנשי המטה של ארגון ההגנה צמחו עם הארגון. החשיבה הצבאית שלהם על פי שורה לא מבוטלת של חיבורים שעוסקים בהתפתחות החשיבה הצבאית באותה תקופה, מראים על פערים הולכים וגדלים בין הדרך שבה הפיקוד הבכיר של ההגנה מפעיל אותו, לבין הראייה המדינית. וכשאני מדבר על ראייה מדינית, בהקשר הזה, אני מדבר בעיקר על האדם שהזכרתי אותו קודם, שעומד במרכז העשייה המדינית הפוליטית ביישוב, וזה דוד בן גוריון לאורך תקופה ארוכה. למעשה, לאורך כל תקופת קיומו של ארגון ההגנה. יש פערים, ואנחנו רואים את הפערים האלו, מתפתחים בעקבות הגלים של המאורעות, בעיקר לאחר מאורעות 29, כשהדרג הצבאי לא אולי מפיק חלק מהלקחים, אבל לא מיישם את כולם, ואנחנו בוחנים את זה ורואים את זה בצורה מובהקת, כשפורצות המאורעות, פורצים המאורעות ב-36-9, ומה שאנחנו קוראים גם המרד הערבי הגדול. אם כן, כל הסוגיה הזאת של הפיקוח, אם אני רוצה להשתמש במונח פיקוח במובנים שתיארתי קודם לכן, או ציינתי קודם לכן, הוא די בעייתי, גם בהינתן העובדה שארגון ההגנה פועל במחתרת, ולא תמיד אפשר להתחקות אחר כל פעולתיו. יש טענות מקרב הפיקוד הבכיר, או הנהגה הבכירה, שארגון ההגנה מנצל את המצב הזה, ובוחר שלא להסתייע או לקבל את ההנחיות המדיניות כשהן ניתנות. בדרך כלל הן מעטות מאוד, הן די מצומצמות, אבל כשהן ישנן, תנאי המחתרת מאפשרים לאנשי הגנה, למפקדי הגנה, להתעלם מהן. אני רוצה עכשיו, בדקות הספורות שנותרו לי, לשתף אתכם, אני מקווה שאני אצליח להעלות את זה, תרשים זרימה. יש משהו? רואים משהו? נעמה. כן, אנחנו רואים מסך של זום. באמת רואים את המסך אצלך במחשב. האם תוכל לפתוח את המסמך אצלך? אני פתחתי אותו, לא ברור לי למה הוא לא... אז... טוב, אז... אני אנסה עוד פעם. אנסה. רואים תרשים זה? כן, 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 בהחלט, רואים טוב. ואני אנצל את זה להזכירך שיש לנו בערך 4 דקות, 5 דקות ככה לסיום. תודה רבה לך. אין בעד מה. טוב, הכיתוב קצת קטן, כי אי אפשר להכניס את כל הדברים האלו, שאני הולך לציין בשלוש דקות שנותרו לי, התרשים זרימה הזה, לאן הוא נעלם? אתם רואים את התרשים זרימה? לא, אנחנו רואים כמה מסכי וידאו, חזרנו לזום, חזרנו אליך. טוב, אז נעזוב את זה, אני לא יודע מה קרה. בכל מקרה... נשמח אם תתאר אותו פשוט, זה גם יהיה נדע. מדברים על מה שניסיתי לתאר בשקף הזה, או בתרשים הזרימה, זה את כל המוסדות הפוליטיים ביישוב, שיש להם חלק בפיקוח או במוסדות שמפקחים
על ארגון ההגנה. אני אגיד, אציין שני גורמים עיקריים שפיקחו באופן ישיר על ההגנה, המפקדה הארצית שמוקמת ב-31, ולאחר מכן ב-37 מתמנה גם ראש מפקדה ארצית. זה הגוף הפריטטי המיידי שהופך להיות הגוף שמפקד על ארגון ההגנה באופן ישיר. אלה פוליטיקאים, הם לא אנשי צבא. לאחר גלגולים נוספים, מוקם בשלבים יותר מאוחרים, גורם נוסף שבו שותפים כל שבו שותפים הן המוסדות הסקטוריאליים שבנו את המפקדה הארצית, והן המוסדות הלאומיים, כך שיש לנו גוף שהוא בין 18 חברים, ועד הביטחון היישובי, שאמור להיות מופקד על המפקדה הארצית, ועל על ארגון ההגנה. בתוך ארגון ההגנה, בתאריך אבסורדי, בראשון לספטמבר 39, מוקם מטה כללי, מטה מקצועי, והוא צריך לעסוק בארגון השוטף. בראש המטה עומד רמטכ"ל, אבל הרמטכ"ל הוא לא המפקד של הצבא, אלא הוא ראש המטה. והשימוש במונח רמטכ"ל השתמר עד היום, כשהרמטכ"ל הוא מפקד הצבא במציאות הנוכחית, אבל במקור, כשעשו שימוש במונח הזה, הרמטכ"ל לא היה מפקד הצבא, אלא הוא היה ראש המטה, וראש המטה הוא תמיד מספר 2, ועוד דקה 2 אני מסיים. המבנה שניסית, ומעל שני הגופים האלו שהלכו והתפתחו במהלך השנים, הייתה כל המערכת הפוליטית החברתית של היישוב. המון משקל, המון אנרגיה הושקעה בסוגיות הביטחוניות, וצריך להזכיר שבמשך שנים רבות, הסוגיה הביטחונית לא עמדה בראש סדר העדיפויות של הנהגת היישוב, אלא העלייה וההתיישבות. על מנת לעשות את הדברים יעילים, ממש ערב מלחמת העצמאות, בן גוריון, לאחר מאמצים רבים, לאחר שהוא מקים בקונגרס הציוני הקפבית, הקונגרס הראשון לאחר מלחמת העולם השנייה, את מחלקת הביטחון, אותה מחלקה שאמורה לרכז בידיה את כל העשייה הביטחונית, כי הוא בשלב הזה כבר ברור לו שבריטניה בשלב מסוים עומדת לעזוב את ארץ ישראל, הוא כבר נחשף לזה ביוני 45, ולכן צריך להתכונן למצב שבו בריטניה עוזבת, והמשמעות היא שהיישוב היהודי מתמודד עם מדינות הערב השכנות, ולכן צריך לבטל את כל המבנה המורכב המסובך, ליצור מערכת פוליטית פשוטה, יעילה, כשהגוף הפרלמנטרי הוא הגוף שנקרא מועצת העם, לאחר מכן משנה את שמו למועצת המדינה, זה הגוף שבפניו בן גוריון קורא את הכרזת עצמאות ב-14 למאי 48, ומנהלת העם, שהיא הגוף הביצועי, הגוף האקזקוטיבי, שהופכת להיות הממשלה הזמנית. בצורה כזאת, בן גוריון מצליח לבטל את כל המבנה המורכב וקיומם של גופים רבים שעסקו בסוגיית הביטחון, ולרכז את כל העשייה הביטחונית לקראת המלחמה בידי מנהלת העם, ובעצם בידיו הוא. ולא בכדי, הוא זכה לכינוי דמוקרטור. תודה רבה. תודה רבה לך על ההרצאה המעניינת ועל נושא כל כך פטלטול. עלו שתי שאלות, אני אשמח אם תוכל להתייחס אליהן בקצרה. האחת, אמרת שככל שהתפתח הארגון, כן רבו הגופים שמפקחים עליו. האם היו תקופות שבהן דווקא היו גופים שלא רצו את האחריות על ארגון ההגנה? לא מכיר אחד כזה. אפילו בתחילת דרכו? כולם היו רוצים, לפי מה שאני חקרתי בזמנו, כבר עברו כמה שנים טובות מאז שביצעתי את המחקר, אני לא זוכר מתוך המסמכים שאני קראתי, שגופים פוליטיים חברתיים שהיו מעוניינים להשפיע על מה שקרה ביישוב אז,
התעלמו מהסוגיות ההגנתיות. אפילו מפם, שבחלקה היא, הייתה הצד השמאלי של המפה, ואני לא ציינתי את זה כי לא רציתי להיכנס לרזולוציה הזאת, במפלגות האלו גם כן היו ועדות ביטחון. אם אני מדבר על, אני אלך שוב לגופים הסקטוריאליים, אז בשקף רואים שיש ועדת ביטחון למחנה האזרחי, ועדת ביטחון להסתדרות, ועדת ביטחון של הוועד הלאומי, וכמובן מחלקת הביטחון שאותה בן גוריון מקים בתחילת 47 במסגרת הנהלת הסוכנות, וזה אותו גוף שלימים מהווה את התשתית הבסיסית של משרד הביטחון עם הקמת המדינה. הבנתי, תודה רבה. שאלה נוספת היא, האם בתקופות שבהן הייתה התנגשות עם הבריטים, כיצד נראה הפיקוח הזה מבחוץ? האם ניסו לטשטש את הפיקוח או את הקשר אל ארגון ההגנה? כן, מבחינת הבריטים... איך זה בא לביטוי? כן, מבחינת הבריטים לא היה הבדל בין ההגנה, האצ"ל והלח"י. שלושת הגופים האלה היו גופים טרוריסטים שפעלו במחתרת, וצריך לעשות הכל על מנת לדכא אותם. מבחינת ההגנה, היה ברור, ורואים את זה גם במסמכים הבריטים, שהם מבינים שבשונה מהאצ"ל והלח"י, שקראנו להם ארגונים פורשים, לא בגלל שהם פרשו האצ"ל מההגנה והלח"י מהאצ"ל, אלא ארגונים שפרשו מהמרות הוולונטרית של מוסדות היישוב, הדברים שהזכרתי קודם. זאת אומרת, הארגונים האלה לא קיבלו את מרות היישוב, הנהלת היישוב, את מוסדות היישוב. ההגנה כן קיבלה, עם כל מיני משחקים תוך כדי התהליך, אבל מבחינת הבריטים, ההגנה הייתה גוף פורמלי שנתון למרותה של הנהלת הסוכנות היהודית, וכשהם עשו את הפשיטה בשבת השחורה על משרדי הנהלת הסוכנות, מה שהם חיפשו בעיקר, לא יודע אם בעיקר, אבל בין היתר, מסמכים שקושרים את הנהלת הסוכנות לארגון ההגנה, ומי שהיה מופקד על המסמכים האלו הצליח להוציא אותם בזמן, כך שהמסמכים המרשיעים ביותר לא נתפסו על ידי הבריטים. הבנתי, תודה. שאלה קטנטנה האחרונה לסיום שעלתה כאן. פעולות המוסד לעלייה ב' שחצו את גבולות הארץ, האם גם הם היו נתונות לפיקוח כזה? בפירוש כן. מהרגע ש... מהשלב שבו מתקבל הספר הלבן, ב-17 למאי 39, הספר הלבן של מקדונלד, לאחר המאורעות, בן גוריון מבין שהעלייה וגם ההתיישבות, הופכות להיות זירות הקרב העיקריות נגד בריטניה. עכשיו, עלייה, המוסד לעלייה ב' היה מוסד שנוהל על ידי הקיבוץ המאוחד, עד התקופה הזאת. וברגע שבן גוריון מבין שהמאבק נגד הספר הלבן צריך להתמקד שוב בידיים, אצל זוג ידיים אחד, הוא משחרר במרכאות כפולות ומכופלות את אנשי הקיבוץ המאוחד מאחריותם על העלייה ב' ולמעשה מכפיף את העלייה ב' לארגון ההגנה, מעמיד בראש העלייה ב' את מאיר, את אביגור, שהוא נאמנו, ובצורה כזאת הוא מבצע, הוא יכול לקיים שליטה מלאה על הפעוליות של עלייה ב'. הוא אומר שהוא מכפיף את עלייה ב' להגנה, או למעשה זו הייתה שליטה ישירה שלו דרך אביגור בארגון ההגנה. ולסיום, אנקדוטה קטנה, שקשורה גם לדברים שדיברה עליהם ענת קודם, באיזושהי נקודת זמן אביגור שולח אוניית מעפילים לארץ בניגוד להנחיה של בן גוריון. ואז בן גוריון מזיק אותו ארצה ומעמיד אותו בפני משפט חברים. ומה העונש שלו? שלילת הפנקס האדום. לא ברור לך מה המשמעות של זה, נאמר לפי ה... באמת כתוב, זה... מה הוא יעשה בלעדה?
מה הוא יעשה בלעדיו? אין לו שום דבר. אם אין לו את הפנקס האדום, הפנקס האדום היה הכל באותה עת. וואו, הבנתי אותך. אז תודה רבה לך. שוב.